שלום עליכם עם ישראל, מדבר יוסף וקסמן, אני גר בפרדס כץ, אבל דבר ראשון, באתי לדבר על, על סדרת הפיגועים שהיו בשבוע האחרון. דבר ראשון, הפיגוע בבאר שבע, והפיגוע שהיה שם, לא עלינו, ארבעה הרוגים, והפיגוע בחדרה עם שתי פצועים, שבורא עולם יש לכם רפואה שלמה, ועל הפיגוע אתמול ממש ברחוב ביאליק בפרדס כץ, שהיו חמישה הרוגים, מתוכם שתי נתינים זרים, ועוד שלושה יהודים, שממש, קודם כל, אני רוצה להגיד לכם שאנחנו פה, אני גר פה בפרדס כץ, ממש, פה זה ממש רחוב אברבנאל, בפרדס כץ, זה האירוע של הפיגוע אתמול ברחוב ביאליק. ממש, זה 5 דקות מהבית שלי, ויותר מכך, זה ממש המחבל ירה לעבר הבניין של אחותי, אחותי הנשואה, היא גרה ברחוב ביאליק. הוא ירה לעבר הבניין שלה, וזה ממש, וקודם כל, אני נתחיל עם הפיגוע בבאר שבע, שאני ממש, אין לי מילים איך לנחם ולהביע את הצער שלי על על הקורבנות, שהשם יקום דמם, שנפטרו בפיגוע. רק לחזק את המשפחה, שהשם ייתן להם כוחות באמת, וכוח והבנה שהם היו נשמות גדולות, שמי שנהרג על ידי גוי, אז הוא זוכה מיד לקבל, להיכנס לגן עדן. ואני, ממש הלב שלי נקרא בפרט, וגם לגבי הפיגוע בחדרה, שבורא עולם ישלח כמה שיותר מהר רפואה שלמה לפצועים, ולגבי הפיגוע הנוראי שקרה אתמול בבני ברק, ברחוב ביאליק בפרדס כץ, זה ממש קורע את הלב ששלושה הרוגים יהודים, וממש מהשכונה שלי, וחמש דקות הליכה ממש מהבית שלי, ושהשם ייתן כוח לקרובי משפחה של של ההרוגים הקדושים האלה, שהשם יקום דמם, שהם מיד נכנסים לגן עדן, שהם נהרגו על ידי גוי, שבורא עולם ייתן להם כוח, ולהבין שבאמת אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אבל באמת אני משתתף מכל הלב בצער העמוק, ממש השם ישמור. יש שם ממש אבא שהשאיר חמישה יתומים, ואם הבנתי, עוד אבא ששיר שתי יתומים. ממש אני מכל הלב באמת בצער עמוק ומזדהה עם הכאב. אבל אנחנו צריכים עכשיו, באתי עכשיו בשביל לחזק את עם ישראל ולהרגיע אתכם, כי אם אנחנו ניכנס חס ושלום לאיזשהו פחד או פאניקה ממה שקורה עם רוסיה ואוקראינה, והמלחמות שקורות בעולם, ועם הפיגועים שקורים פה בארץ, שזה איזה איזשהו אינטפאדה או משהו, אז חייבים הסבר מה שקורה פה. יש פה פשוט שתי עניינים של לפני הגאולה, לפני שתי עניינים שהקדוש ברוך הוא מסדר, שלפני שמשיח בן יוסף הולך להתגלות, משיח בן יוסף הולך להתגלות בניסן הקרוב, עתידים להיגאל, כתוב, בניסן עתידים להיגאל, זה משיח בן יוסף. במוצאי שביעית, אנחנו עכשיו בשנת השביעית, במוצאי שביעית בן דוד בא, משיח בן דוד בא. וזה שתי משיחים שונים, שתיהם מלכים, כמו שהמלבי מסביר ביחזקאל, לקחתי את עץ יוסף, ומלך אחד יהיה על כולם. משיח בן יוסף הוא מלך שאליהו הנביא צריך, כמו שממליכים מלך, אליהו הנביא יעיד עליו שהוא משיח בן יוסף, ו70 זקנים מזקני ישראל, הרב זילברשטיין, הרב זמיר כהן ועוד 70 זקנים, שהם ימליכו את משיח בן יוסף בקרוב, בניסן הקרוב. עכשיו, אנחנו עכשיו בתהליך של הגאולה. עכשיו יש שתי שלבים בתהליך של הגאולה. דבר ראשון, מה שקורה עכשיו ברוסיה ואוקראינה, זה כבר עשיתי סרטון בפני עצמו, אני אביא לכם את הקישור למטה, וסרטון שכל זה מדובר, הכל
שתי התהליכים שלפני התגלות משיח בן יוסף, יש שתי תהליכים, ואת שתיהם אנחנו נביא, מהנביא ישעיה ומהנביא יואל. זה כתוב מפורש, מילה במילה, ממש מה שקורה עכשיו, זה כתוב גם על הפיגועים וגם מה שקורה ברוסיה ואוקראינה. מה שקורה ברוסיה ואוקראינה, זה כבר הבאנו בסרטון אחר, זה שבישעיה פרק למד, פסוק למד, כתוב שיש חרון אף, וישמיע השם את עוד קולו מן השמיים בזעף אף על הגויים, שהוא הולך להרוג מיליונים של גויים שעשו לנו כנקמה על כל מה שהם עשו ליהודים, את השואה ואת מסעות הצלב והאינקוויזיציה, והאוקראינים הם גם בשואה שיתפו פעולה, ואוקראינה גם במוראות אח ותת, זה האוקראינה עשו, וסיביר, הרגו שם רוסיה שנהרגים להם עכשיו חיילים, הם הרגו 50,000 אנשים גם שם, וכל העינויים שהם עשו, זה נקמה בגויים. וכתוב מפורש בישעיה שלגבי המלחמה הזאת של גוג ומגוג, אין מה להיבהל. בישעיה כמה פסוקים אחרי פרק למד פסוק למד, שכתוב על הנקמה של הגויים, שכתוב לגבי עם ישראל, כמה פסוקים אחרי זה פרק למד א' פסוק א', כתוב כציפורים עפות כן יגן השם על ירושלים, שהשם יגן על כל עם ישראל, וכולם יזכו להיגאל, כמו שאור החיים הקדוש אומר, שאפילו הקהילה הגאה בתל אביב, האנשים ששקועים בזנות, בכפירה, כולם יזכו להיגאל, בגלל שבמצרים, אומר אור החיים הקדוש, אור החיים ידוע, במצרים עם ישראל נכנסו לממתת שערי תומה, ולא יכלו להיכנס לנון שערי תומה, כי לא היה את כוח התורה בעולם, וקיבלו במתן תורה רק ממתת שערי קדושה. הכל, כוח התומה וכוח הקדושה חייב להיות בשוויון. עכשיו, כדי שאנחנו, כשיבוא המשיח, כשיתגלה משיח בן יוסף, תמלא הארץ דעה את השם כמים לים יחסים, זה שער הנון של הקדושה, שזה אמונה וקדושה נוראית, וכולם יקבלו רוח הקודש, כל עם ישראל, זה כתוב ביחזקאל ופרק למדווה, ונתתי רוחי בכם, רוח חדשה, כולם יקבלו, לא משנה מי, כולם יקבלו רוח הקודש. אז זה מה שאמרנו לגבי רוסיה ואוקראינה, שכולם זה רק נקמה בגויים, והשם יגן על כל עם ישראל ויגאל את כל עם ישראל. ואמרנו את דברי אור החיים הקדוש, שעם ישראל חייב לרדת לשער הנון של הטומאה, שזה זנות ומשקף זכר, השם ישמור, מה שקורה בתל אביב ובעוד מקומות בארץ, וכפירה, זה שער הנון של הטומאה, כדי שנוכל לזכות כשהמשיח יבוא לשער הנון של הקדושה. אי אפשר לקבל פתאום את שער הנון של הקדושה בלי להיכנס קודם לשער, שעם ישראל נכנסים קודם כל לשער הנון של הטומאה. ועכשיו יש אנשים רבנים שמזכירים את הערב רב, יש קבוצה קטנה של ערב רב שהם לא יזכו להיגאל, והם מסיתים את עם ישראל, אבל אנחנו לא יודעים מזה ערב רב, אולי יש קבוצה של 10 אנשים, 20 אנשים, אבל כל עם ישראל, איפה שהם לא יהיו, באיזה מצב שהם לא יהיו, הם יגאלו. כתוב ועמך כולם צדיקים, זה פסוק בישעיה, אי אפשר לבטל את זה. עכשיו, זה חלק אחד לעניין גוג ומגוג, שאין מה להיבהל מזה, זה לא קשור אלינו, זה נקמה בגויים, ואנחנו עם ישראל, כולם יגאלו, והשם ישמור על כל עם ישראל. עכשיו, לגבי החלק שעכשיו הפיגועים שקורים, הסדרת פיגועים שקורים, זה צריך להבין שזה חלק שני, שבגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את כל עם ישראל, את כל תל אביב, אנשים שגם מחללים שבת והכל, ולצערנו, עם ישראל הוא עם קשה עורף, וצריכים להחזיר אותם בתשובה בדרך של עירה ממש, להפחיד אותם, אז הקדוש ברוך הוא עושה לזמן קצר פיגועים, וככה כתוב בנביא ישעיה, ואנחנו נביא את הפסוקים, ואחרי זה מיד הקדוש ברוך הוא יהרוג את כל הערבים וכל האויבים שיבואו, הקדוש ברוך הוא מיד יחסל את כולם, ואין מה להיבהל מהפיגועים עכשיו שקורים, זה לזמן קצר, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל את כל הערבים, כל האסונים שלנו, ומיד משיח בן יוסף יתגלה. יש פה שתי חלקים, נחזור על זה, חלק אחד נקמה בכל הגויים, חלק שני, הפיגועים שקורים פה בבני ברק, שקרו בבאר שבע, בחדרה, זה כדי לעורר את עם ישראל שיעשו תשובה, גם מהפחד מזה שהערבים פתאום מגיעים אלינו ככה, וגם מזה שפתאום יראו איך עירת הרוממות שבורא עולם הורג את כל הערבים במכה אחת, גם מזה יחזרו בתשובה. וזה נביא מפורש מנביא ישעיה.
נביא ישעיה, פרק נ"ט, פסוק, פרק נ"ט בנביא ישעיה, פרק נ"ט, פסוק י"ח, כעל גמולות כעל ישלם חמה לצריו, גמול לאויביו לאים, גמול ישלם, שהקדוש ברוך הוא הולך לשלם גמול לכל האויבים של עם ישראל. ואז כתוב בממשיך הנביא ישעיה בפרק נ"ט פסוק י"ט, ויראו יהיה יראה יראה מהקדוש ברוך הוא ממערב את שם השם וממזרח שמש את כבודו, כי יבוא כנער צר, רוח השם נוססה בו. מיד פסוק אחרי זה, ובא לציון גואל ושווה פשע ביעקב נאום השם. מה הכוונה? זה מסביר הרד"ק הקדוש, הוא היה מקובל, זה רבי דוד קמחי, הוא היה מקובל קדוש. מה זה העירה שתהיה? ויראו ממערב את שם השם, כי יבוא כנער צר. מי זה? צר זה מי שצורר, מלשון צורר, מי שצר את עם ישראל. והוא ממש מדבר בפירוש על הפיגועים שקורים עכשיו, וגם על זה שיפסיקו הפיגועים. מפורש, מפורש, הרד"ק ברוח הקודש מדבר על הפיגועים שקורים בארץ ישראל, בבאר שבע, ובחדרה, ובבני ברק, בפרדס כץ. הנה בבקשה, הרד"ק בפסוק י"ט, דיבור המתחיל ונססו, הוא מסביר דברים עצומים. כתוב, הוא אומר ככה, בדברי חז"ל, כתוב, אם ראית דור שצרות רבות עליו, חכה לו, חכה למשיח, שנאמר כי יבוא כנער צר. זה הפסוק שהבאנו. וכתוב אחר כך כתוב, הוא בא לציון גואל. ויש לפרש, מסביר הרד"ק, מה הכוונה כי יבוא כנער צר. מי זה הצורר שיבוא? ויש לפרש כי יבוא כנער צר, שהכוונה היא טעם למה שאמר, למה יהיה יראה מבורא עולם, למה יראו מהשם? כי יבוא כנער צר, ומי זה? כי יבוא גוג ומגוג, שהוא הצר, הצורר, בארץ ישראל. הוא מסביר הרד"ק שזה האויבים הערבים בארץ ישראל, מילים מפורשות של הרד"ק. אז הוא יבוא כמו נער ששוטף ובא במרוצה, המונים יבואו, ואז רוח השם נוססה בו ותחלנו מן העולם. מיד הקדוש ברוך הוא יחסר, זה יהיה לזמן קצר שהם יבואו כדי שעם ישראל יהיה לו יראה, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל את כל האויבים הערבים שיבואו לעם ישראל. הוא אומר, כמו שנאמר בנבואת יחזקאל ובנבואת זכריה, ואז הוא בא לציון גואל, והוא אומר, כי אף על פי שיהיו ישראל בירושלים, הוא אומר שיהיה כבר מדינת ישראל, הוא מדבר, שיהיה מדינת ישראל ויהיה את עיר הבירה ירושלים, קודם שיבוא גוג ומגוג. כיוון שיבוא גוג ומגוג, אומר הרד"ק, אז יאמרו עם ישראל שלא בא להם הגואל, כי אם פתאום יראו ערבים שמגיעים בהמוניהם, הואיל והעובדי העבודה זרה באים ונלחמים עליהם, אבל אז כשהם יראו איך שהקדוש ברוך הוא שופט אותם, בדבר ובדם ובגשם שוטף ואבנה על גביש כמו שהיה במכת מצרים, אז הם אמרו, כשקיווה לציון גואל באמת, והוא לשווה פשע ביעקב, כי אז ישובו כל ישראל בתשובה שלמה. וזה הכוונה, רוח השם נוססה בו, שהשם ינוסס אותו בצורה של מעניין נס, בצורה של נס, והוא מסביר, רוח השם תהיה נוססה בו בכל מחנה ומכה בחיל גוג ומגוג. אז אומר הרד"ק בפירוש מלא, שכשעם ישראל יהיו בירושלים, במדינת ישראל, בארץ ישראל, גוג ומגוג יבוא, והוא מסביר שזה הצורר שנמצא בארץ ישראל, שזה הערבים, והם יבואו, והם יילחמו, יבואו בהמוניהם לזמן קצר, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל אותם. וכל זה בשביל, מסביר הרד"ק הקדוש, כל זה בשביל שעם ישראל שהוא עם קשה עורף, קודם כל יפחדו מהערבים פתאום שמגיעים בהמוניהם, יעשו תשובה מהירה, אבל בזכות זה, וגם מהירת הרוממות, שהם יראו איך שהקדוש ברוך הוא מחסל באופן ניסי, כמו במכות מצרים, באבן וברד ואש והכל, את כל הערבים ואת כל האויבים שיבואו, וגם יעשו תשובה מהפחד, מהירה, ויראו ממערב את שם השם כמו שהבאנו, גם יעשו תשובה מהפחד שפתאום מגיעים המונים של ערבים, שנביא את זה גם מהנביא יואל, שזה כתוב שם ממש מפורש מה שהולך לקרות, ואין מה להיבהל מזה, כי זה נבואה טובה, שבורא עולם אמנם עושה זמן קצר פחד, כדי שעם ישראל
עם כשורף יעשה תשובה, כל מי שמחלל שבת, כל הכופרים, כל האתאיסטים, כל הקהילה הגאה, כל מי שלא שומר את המצוות, שיעשו תשובה, ואז בורא עולם מיד יהרוג את כל הערבים, וזה מדובר על הערבים, וזה הפיגועים, כמו שהרד"ק אומר, שזה יהיה צר שיבוא בארץ ישראל. ועכשיו, ואז נזכה מיד, ואז מיד המשיח יבוא. אז כמו שאמרנו, יש את החלק של נקמה בגויים, שמיליונים גויים יערו, ויש את החלק של הפיגועים שקורים עכשיו, שזה הרד"ק מסביר, והנביא ישעיה אומר מפורש, ועוד נביא יואל, שזה חלק כדי להחזיר את עם ישראל אחרי הנקמה בגויים, של מיליונים של גויים שהשם יהרוג אותם, כדי שעם ישראל יזכו לגאולה, למשך בן יוסף ולרוח הקודש ולזהב ויהלומים מהגויים. והגאולה זה לא דבר משעמם. בגאולה אנחנו נזכה שיהיה לנו משרתים גויים, הכל כתוב בנביא ישעיה, ונקבל את כל הזהב ויהלומים מהגויים והכל. וכדי שנזכה לזה צריכים שנעשה תשובה, כי אין ישראל נגלים אלה בתשובה, וזה על ידי הפחד מהערבים שיבואו לזמן קצר, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל אותם, וגם זה עצמו יחזיר את עם ישראל בתשובה, כי יראו פתאום, וואו, יש בורא לעולם. פתאום הקדוש ברוך הוא מהשמיים, בום, יחסל אותם ממכות, ויגידו, הנה, יש אלוקים. יש אלוקים, חייבים לעשות תשובה. הנה, אנחנו רואים איך שבורא עולם מחסל אותם, את כולם, את כל הערבים שיבואו עלינו. אבל יהיה זמן קצר שהם כן יבואו ויעשו לנו פחד כדי שנעשה תשובה. ואנחנו נעשה תשובה גם מהפחד וגם מיראת הרוממות, שנראה את רוממות השם איך שהוא מחסל אותם. ועכשיו נבין מהנביא יואל, הנה הנביא יואל מפורש כתוב את אותם דברים כמו שכתוב בישעיה, נביא יואל פרק ד' פסוק א', כי הנה בימים ההמה ובעת ההיא אשר אשיב את שבות יהודה וירושלים, שהקדוש ברוך הוא יבוא לעשות קיבוץ גלויות ולהשיב את שבות יהודה וירושלים, לעשות קיבוץ גלויות, כתוב, וקיבצתי את כל הגויים, הקדוש ברוך הוא יביא בכוונה את כל הגויים והורדתי אל עמק יהושפט, ונשפטתי עמם שם על עמי ועל נחלתי ישראל אשר פזרו בגויים ואת ארצי חילקו. הנביא יואל התנבא בשם השם אלוקי ישראל, שלפני הגאולה שהשם יקבץ, לפני שהמשיח יקבץ, השם יקבץ את כל עם ישראל, אז יהיה הקדוש ברוך הוא יביא את כל הגויים, את הערבים, וזה הפיגועים, ועוד יבואו לזמן קצר, והשם יוריד אותם אל עמק יהושפט, שזה נקרא מקום שהשם ישפט איתם על כל מה שהם עשו על עם ישראל ונחלתי ישראל, שפיזרו אותם בגויים ועשו להם את כל מה שהם עשו בשואה, אינקוויזיציה, בסיביר, במסעי הצלב, בכל הפרעות, בכל הדורות. ועכשיו ממשיך הנביא יואל מפורש את מה שאמרנו שיבואו המונים. ממשיך הנביא יואל בפרק ד', עכשיו בפסוק י' ד', המונים המונים בעמק החרוץ, כי קרוב יום השם בעמק החרוץ. אומר הנביא יואל בשם השם, יבואו המונים של ערבים ושל גויים על עם ישראל לזמן קצר כדי שיעשו תשובה, כמו שהנביא ישעיה מסביר. ואז מה יקרה? אומר הנביא יואל, בורא עולם יהרוג את כולם. אומר הנביא יואל אחרי פסוק י' ד', פסוק ט' ו', שמש וירח קדרו וכוכבים אספו נוגעם, והשם מציון ישג ומירושלים ייתן קולו, ורעשו שמיים וארץ, והשם מחסה לעמו ומעוז לבני ישראל, וידעתם כי אני השם אלוקיכם שוכן בציון הר קודשי. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, ותירגעו, אין לכם מה להיבהל, אני אמנם יביא את כל הגויים, אבל כדי לנקום בהם וכדי להחזיר אתכם בתשובה. ואיך אני אנקום בכם? והשם מחסה לעמו ומעוז לבני ישראל, השם ישמור עלינו, על כל עם ישראל, על כל תל אביב, על כולם, אף אחד לא ינזק באחריות מלאה, ועמך כולם צדיקים, כולם יגאלו. ואם ינזקו, זה אנשים שנגזר להם למות, גם ממחלות אחרות, מסרטן או משהו אחר, אבל באופן כללי כל עם ישראל לא ינזק. ומה הכוונה? שמש וירח קדרו וכוכבים אספונו גם, מסביר המלבים הקדוש, שמה, מיד על הפסוק, ביואל פרק ד', פסוק ט"ו, מה זה שמש וירח קדרו וכוכבים אספונו גם, והשם מציון ישג, אומר המלבים, שהוא אומר שהשמש והירח הם הרי תמיד מאירים, והכוכבים הם תמיד עושים נוגה והור,
והוא אומר ש, שכל הגויים יבואו, ההמונים המונים, אז פתאום משתנה ההנהגה שתמיד, כמו שיש הנהגה שהשמש והריח מאירים, הם פתאום, בורא העולם ישנה את הטבע, יהפוך הכל לנס, הם יקדרו, יפסיקו להעיר. וכוכבים, כל הכוכבים אספו נו גם, הם יהפכו לצבע אדום, לא יעירו. למה? והשם מציון, ציון זה משיח בן יוסף, ציון זה בגימטריה יוסף, כי השם מציון נשאג, השם על ידי משיח בן יוסף, השם יניג את העולם על ידי הנהגה רק של השם, שבאופן ניסי, ככה אומר המלבים, הסתכלו שמה, ואז כתוב, והשם מציון נשאג, ורעשו שמיים וארץ, אז אומר המלבים, רעשו שמיים וארץ, על ידי השאגה הזאת של הקדוש ברוך הוא, אז יהיה רק הנהגה אלוקית ניסית, והתבטל, ירשו שמיים וארץ, תתבטל ההנהגה של הטבע. זאת אומרת, שכשמגיעים מיליונים של ערבים ואויבים נגד עם ישראל, לפי דרך הטבע, הם אמורים לחסל את כל עם ישראל. אומר הנביא יואל, בשם השם, שלא, יפסיק ההנהגה של הטבע, כמו שהשמש והירח מהירים והכוכבים מהירים, הם יפסיקו, כי, והשם יעשה הנהגה ניסית, והשם יהרוג את כולם, והשם מחסה לעמו ומעוז לבני ישראל ויהרוג את כל הערבים שיבואו. וגם, ומה הכוונה? אומר גם רשי בפסוק תתוו, מה זה השם, השם מציון ישג ממה שעשו לציון לעם ישראל, ורעשו שמיים וארץ, מסביר רשי, יפרה מסרים של מעלה. מה הכוונה יפרה מסרים של מעלה? שכידוע, עם ישראל, רק עם ישראל, הוא מושגח ישירות על ידי בורא עולם, ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא. אין איזה שליח שמשגיח על עם ישראל. רק הקדוש ברוך הוא בעצמו שומר על כל יהודי ויהודיה. עכשיו, אבל על הגויים, בשונה מכך, הקדוש ברוך הוא לא משגיח עליהם באופן ישיר. יש להם שרים שמשגיחים עליהם. וכמו שכתוב, שעשיו למשל, יש לו את השר של עשיו, הוא נלחם עם יעקב. השר של עשיו נלחם עם יעקב. למה? כי לעשיו יש שר. אין הנהגה של בורא עולם ישירות, יש שר שממונה על עשיו, יש שר שממונה על ישמעאל, על כל אומה ואומה יש שרים. אז מסביר רשי בפסוק ביואל, שברגע שכל הגויים יבואו, אז הקדוש ברוך הוא יניג הנהגה, שארץ ושמה, איך הנביא יואל אומר? ורעשו שמיים וארץ, רעשו כל השרים בשמיים של הגויים, ירעשו, והתבטלו, וגם בארץ, המצודת ציון מסביר, בארץ, כל הגויים ממילא, אם השרים שלהם מתבטלים, אז אין להם כוח בארץ גם, התבטלו, ויהרגו, ויעלמו מן העולם. כי כשאין להם כוח עם השרים שלהם ששולטים עליהם, בשמיים הם הכל יירשו, וישרפו כל השרים של הגויים, וכל הערבים ישרפו גם, כשהם יבואו להילחם על עם ישראל. אז כך שאין מה להיבהל, זו תקופה מסוימת קצרה כדי להחזיר את עם ישראל בתשובה, ואנחנו עכשיו צריכים לשמוח, אמנם עם כל הקושי והכאב על ההרוגים ואולי על עוד פחדים שיבואו, אבל זה נשיקה וחיבוק מבורא עולם, שבורא עולם אנחנו עם קשה עורף. בורא עולם צריך לעשות לנו קצת הפחדה כדי שנעשה תשובה, אבל מיד זה יהיה לכמה כמה דקות שהמון ערבים יבואו, זה הקראתי לכם, יבוא כנער צר מישעיה, ביואל, המונים המונים של ערבים וגויים יבואו, ואז מיד השם ישמיד אותם באופן ניסי, ומיד המשיח יתגלה, ובא לציון גואל, מיד המשיח יתגלה. אז אין מה להיבהל. עכשיו, אנחנו בזמן של גאולה, בזמן שגם יש נקמה בכל הגויים, בכל האומות, בכל חוץ לארץ, ברוסיה, באוקראינה, באירופה, נקמה על כל מה שהם עשו לעם ישראל, וגם תהליך שני, הפיגועים האלה אין מה להיבהל מהם, כי זה רק תהליך של להפחית קצת את עם ישראל שיעשו תשובה, ומיד הקדוש ברוך הוא יהרוג אותם. עכשיו אני חייב להגיד לכם, שמעבר לכך שזה כתוב מפורש בנביא ישעיה, אני נשבע בשבועה חמורה, לצורך, אסור לי שבע סתם, בשבועה חמורה, שאני לפני שנה בערך, חלמתי חלום, ועכשיו
אני מספר אותו כי עכשיו קרה פיגוע עם 5 הרוגים בפרדס כץ, בקריית הרצוג. אני גרתי גם לפני שנה בפרדס כץ, 5 דקות מהאזור הזה של רחוב ביאליק בפרדס כץ, ואני חלמתי שברחוב מסוים בקריית הרצוג מגיעים, קודם כל אני רואה בחלום את מה שהנביא יואל אומר. אני רואה איזשהו 13-14 כוכבים בצבע אדום, ממש אדומים. זאת אומרת, במקום להעיר, הם נהיים אדומים, חשוכים, כמו שהנביא יואל אומר. שמש ושמיים קדרו וכוכבים אספו נוגם. הם הפסיקו את הנוגה שלהם, הפסיקו להעיר. הם נהיו אדומים, לא מהירים. ומה מלבי מסביר? שמה הכוונה? שמפסיק ההנהגה של הטבעית, של שהשמש והירח מהירים, והכוכבים כבר לא מהירים. הכוכבים, כבר יש הנהגה של נס, שהכוכבים אמורים להעיר. לא, הם נהיים אדומים, הם לא מהירים. ומיד אחרי זה אני רואה, מבטיח לכם, אמרתי לכם כבר בשבוע חמורה, אני רואה שמגיעים אליי מ-16 ערבים ומרססים אותי, ולא קורה לי כלום. ואני בהלם בחלום עצמו, וזה חלום דרמטי. לא קורה לי כלום. אחרי זה שמים לי מסביב לגרון 3 רימונים, רימוני נפץ, ומפוצצים אותם, ולא קורה לי כלום. ואני אומר, מה קורה פה? אחרי זה מנסים לשרוף אותי, ולא קורה לי כלום. ואחרי זה מנסים גם לדקור אותי, ולא קורה לי שום דבר. וזה מה שהקדוש ברוך הוא בא להגיד, של זה, שאני חלמתי את זה, זה מה שקרה עם כל עם ישראל, שלפי דרך הטבע, כשיורים על בן אדם, ושמים לו 3 רימונים פה, או שורפים אותו, אמור להרג, ולא נהרגתי בחלום, נשארתי לחיות. ככה כל עם ישראל, כשהגויים יבואו, באופן טבעי, המונים המונים עם נשק והכל, ורובים ורימונים, החמאס ומה שתרצו, אז התבטל הטבע, לפי דרך הטבע, הם אמורים לחסל את עם ישראל. ולפי דרך הטבע, הכוכבים אמורים להעיר. ובחלום ראיתי, וכתוב, כמו שכתוב בנביא יואל, שהכוכבים יפסיק ההנהגה של הטבע. זהו, אין טבע. כוכבים לא מאירים, הם אדומים. כבר לא מאירים בצבע לבן, הם בצבע אדום, חשוך. בפרט שהכוכבים והשמש והירח, זה עובדי אלילים משתחווים להם. זה סימן שיהיה חושך לכל הגויים. והקדוש ברוך הוא בא להראות לי בזה, שלכל עם ישראל, כל הגויים, אפילו שלפי דרך הטבע, הרי באו אליי ורססו אותי עם רובי M16 ושמו לי 3 רימונים פה ושרפו אותי ונשארתי חי, ואני אומר בחלום, איך זה יכול להיות שאני נשאר חי? כי הקדוש ברוך הוא בא להראות לי, זה מה שכתוב ביואל, מפסיק ההנהגה של הטבע, כמו שהמלבי מסביר, ויהיה הנהגה ניסית. גם אם יירו יריות, זה לא יהרוג אנשים. אם יבואו בהמוניהם, זה לא, אף אחד לא יהרג, והקדוש ברוך הוא יחסל אותם ממכות של ברד והכל. אז עם ישראל היקר, קצת מצב קשה, יש מעבר של צריכים לחזור בתשובה וחייבים כדי לקבל את הגאולה, וזה קורה בטוח, אבל זה זמני, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל את כולם, את כל הערבים שזה, ומיד המשיח בן יוסף יתגלה וילמד את כל עם ישראל תורה, את כל המצוות, ויש שמחה גדולה. לכולם יקבלו רוח הקודש, יהיה שמחה לעשות את המצוות, זה לא יהיה מתוך עול או משהו. ויהיה אותות ומופתים בשמיים, אנחנו נרגיש את הקדוש ברוך הוא ממש קרוב אלינו. יש אנשים ששואלים, מה יהיה בגאולה? יהיה משעמם בגאולה? חז זה שאלה מצחיקה, איזה משעמם? קודם כל, יפסיקו כל הדיכאונות ובעיות הנפשיות שיש היום. כל החולים והעיוורים והנכים והסרטן והכל יתבטל, כולם יהיו בריאים. יהיה זהב ויהלומים, כל הזהב ויהלומים שיש לגויים, הכל יבוא אלינו. יהיה לנו משרתים ועבדים, ונעשה את המצוות מתוך שמחה, ונרגיש, נראה עין בעין, יראו בשוב השם ציון, יראו ממש את הקדוש ברוך הוא, את האותות והמופתים שלו, יראו את הקדוש ברוך הוא, איך שהוא מחבק אותנו כמו אבא שמחבק את הילד שלו. יש משהו יותר מתוק מזה, זה הגאולה. יהיה מלך, יהיה מעצמה, יהיה את משיח בן יוסף שהוא יהיה מלך על כל עם ישראל. אחרי זה יהיה את משיח בן דוד, שהוא יהיה ממש מלך, על מלך סופי, כי אחרי משיח בן יוסף צריך למות, ולא צריך לבעל מזה, כי הוא, זה גם כתוב במלבים, בזכריה, שהוא צריך למות כדי לחפר על כל עם ישראל, כי הגויים יבואו בסוכות, קוראים על גוג ומגוג, יהיה עוד גוג ומגוג קצר,
שהגויים יבואו על עם ישראל לחלוק, להרוג אותם, ואז משך בן יוסף על ידי שיהרגו אותו, והביטו אליי את אשר דקרו, אז הקדוש ברוך הוא ינקום בכל הגויים ויחסל אותם, ואז משך בן דוד מיד יתגלה. ומשך בן יוסף אין כזה דבר מוות ביהדות. משך בן יוסף הנפש שלו נצחית, והוא יהיה תמיד הציון והמקום שעיר האלוקים סלע, וגם אחרי עוד 200 שנה, שבסוף ה-6,000 שיתחיל, 6,000 שנה של העולם הזה יתחיל העולם הבא, וכולם יהיה להם נפש נצחית של 900 מיליארד שנים ונצח נצחים, ואין מוות. זאת אומרת, הגוף מתקלה, אבל הנפש היא נצחית, הנפש בצורה, היא בצורה של הגוף. יש רמח ושסה גדים בגוף כנגד תרי הגמצוות, ועל ידי שהם קיים את תרי הגמצוות, הנפש שלנו נבנית. יש לנו, הנפש היא בצורה של הגוף, ועוד 200 שנה כולנו נהיה ביחד בעולם הבא ונהנה ישירות מהבורא, לא הנאות של דוגמניות או של זהב ויהלומים ושטויות, שזה טיפה מים של הנאות שיש לעולם הזה להציע, שזה רק יצירות של הבורא. נהנה מזיו השכינה ישירות, צדיקים יושבים התורתיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה ישירות, זרם עוצמתי לנפש ישירה, ישיר מהבורא בעצמו. זה הנאה שאין לתאר אותה, כמו שכתוב בפרקי אבות, יפה שעה אחת שקורת רוח בעולם הבא יותר מכל חיי העולם הזה. שנייה אחת זה כמו כל ההנאות שיש לעולם הזה להציע. אין מה לעולם הזה מה להציע. לא, אני נשוי ברוך השם משתי ילדים, אבל לפעמים בורא עולם עושה איסורים לבן אדם, העולם הבא נקנה גם לידי איסורים, כמו שרב שמעון בר יוחאי אומר בגמרא בברכות דף ה', אמר רב שמעון בר יוחאי, שלושה מתנות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ולא נתנם אלא על ידי איסורים, זה חוק, ואלו הן תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. אז לכן, החמישים שנה האחרונות של החבלי משיח, שהיה בעיות נפשיות וסרטנים וגירושים וכל הבעיות, זה כדי לקנות, שקונים את זה, את המתנה הזאת, כמו שרב שמעון בר יוחאי אומר בברכות דף ה', את התורה ואת ארץ ישראל, כי משיח בן יוסף ילמד תורה, כי מציון תצא תורה. ציון זה משיח בן יוסף, כי שם ציון של המקום של השכינה, וציון זה 156 בגימטריה, ויוסף זה 156 בגימטריה. ודבר השם, הנבואה והמלוכה מירושלים. דוד המלך נקרא ירושלים, כי משיח בן יוסף לא יכול למלוך בירושלים, כי הוא משבט אפרים. והמלוכה ניתנה רק לבית דוד, עיר דוד זה בירושלים. לכן בכל הנביאים, תבדקו וגם בכל התהילים, משיח בן יוסף נקרא ציון, כי בחר השם בציון היווה למושב לה. יבל למושב לו, אביוניה אסביע לחם, אביוניה זה אומר עם ישראל, אסביע לחם אין לחם אל התורה, כי והוא ילמד תורה את עם ישראל, משיח בן יוסף, ודוד המלך זה ירושלים, בכל הנביאים, מיכה, יואל, ישעיה, יחזקאל, ציון זה יוסף, משיח בן יוסף, מלך המשיח בן יוסף, וירושלים זה משיח בן דוד, כמו שכתוב בתהילים, הבוטחים בהשם כהר ציון, כמו יוסף הצדיק שכתוב עליו במדרש, ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, זה יוסף הצדיק, הבוטחים בהשם כהר ציון, כמו יוסף הצדיק, לא ימות לו לא ישב, ירושלים, משיח בן דוד, שהוא קרוי ירושלים, כי העיר שלו, כי מלכות בית דוד שולטת בירושלים, עיר דוד זה בירושלים, ירושלים ערים סביב לה. וככה זה מסתדר, הקוד הסודי הזה, ציון זה יוסף, ירושלים זה משיח בן דוד, זה מסתדר בכל הנביאים, לפי זה מבינים את כל נביא ישעיה, את כל יחזקאל, את כל זכריה, את כל מיכה, את כל יואל, את כל התהילים, הכל מובן לפי זה. עכשיו, עם ישראל היקר, אני אוהב אתכם באמת מכל הלב, באמת, זה זמן קשה, אבל זמן משמח של בשורת הגאולה שאנחנו הולכים לקבל, וכל האיסורים שסבלנו בחמישים שנה האחרונות, כל החבלי משיח, הבעיות הנפשיות, הסרטן, כל הפיגועים למיניהם שהיו, ומלחמות צוק איתן והכל, ונכים, ובעיות של גירושים, ובעיקר הבעיות הנפשיות של דיכאונות וחרדות וסכיזופרניה והכל, והכדורים וכל הדברים האלה, זה הכל איסורים כדי לקנות את התורה שמשיח בן יוסף ילמד את עם ישראל, ואת ארץ ישראל שתהיה שלנו, ונהיה אימפריה. כמו שעכשיו ארצות הברית זה אימפריה, ויש את הנשיא ביידן שזה אימפריה של העולם, אז עם ישראל יהיה מלך המשיח, משיח בן יוסף, אימפריה, ויהיה לו חיילים משלו, וכל העולם יבוא אליו, כמו שכתוב בנביא ישעיה, ובתהילים, שמלכים יבואו סביב, כל המלכים יבואו, שאי סביב ועינייך וראי, כולם נקבצו בהולך, גם המלכים יבואו, וכתוב שרק משיח בן יוסף יוכל להמליך כל מלך לכל מדינה,
אנחנו הולכים להיות אימפריה, הולך להיות שמחה גדולה בגאולה, מלוכה, אין מחלות נפשיות, אין דיכאון, אין כלום, רק שמחה ורק הכל, ואנחנו עכשיו רק בתקופה קטנה של כדי שעם ישראל יעשה תשובה, ואז השם יהרוג על תשובה על ידי עירה של פחד מהערבים, אבל השם יחסל את כל הערבים, ומיד משה בן יוסף מגיע בניסן הקרוב, וניפגש בגאולה, ותהיו בשמחה עם כל הקושי. ועוד פעם אני אומר למשפחות השכולות, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, ואני משתתף בכיף שלכם באמת מכל הלב ובצער שלכם, אבל אתם, מי שנפטר ונהרג על ידי גוי הוא מיד נכנס לגן עדן, ונגזר עליו למות, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו מקבלים, יש לו את הזכות לחזק את עם ישראל בתשובה, כדי שכל עם ישראל יקבלו את המשיח, יקבלו חלק בעולם, את רוח הקודש, את ימות המשיח, ואת העולם הבא לנצח נצחים, וגם העולם הבא, אנשים שעוברים מסורים בנפש ובגוף, זה גם זה כדי לקנות להם את העולם הבא. ככה רב שם ברכה אומר, שאיך קונים את העולם הבא? על ידי קיום תרי"ג מצוות. יש לי גם סרטון על 20 מצוות ששייכות גם לגברים גם לנשים, שככה קונים את העולם הבא, ובעיקר על ידי איסורים. כי בורא העולם אומר, אתה רוצה את העולם הבא ליהנות ממני ישירות, הנאה אינסופית, אז בורא העולם אומר, אני אנסה אותך, כמו שהקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו, זה גם לכפרת עוונות איסורים וגם לניסיון. בורא העולם, אני אנסה אותך. בורא העולם אומר לבן אדם, אני מנסה אותך בשביל ניסיון, בשביל בעיה נפשית, בשביל לוקח לו ילד חס ושלום, או גירושין או משהו, ואם הבן אדם עומד בניסיון ואומר, מה שהשם עושה זה טוב, אני מאמין שזה לטובתי וזה קונה לי חלק ענק של הנאות לעולם הבא, פה הפסדתי הנאה זמנית, ילד זה הנאה זמנית, טיפה מהנאות שמה שיש לקדוש ברוך הוא להציע, אבל באותו רגע הקדוש ברוך הוא מפקיד לי חלק לעולם הבא, אז זה נותן כוח לבן אדם לקבל את האיסורים באהבה ולהבין שבורא עולם אוהב אותנו. ונמשיל את זה במשל קצר, שזה כמו שבורא עולם כביכול לוקח חרב ונותן חתך ביד של הבן אדם, וברגע שבן אדם אומר מה שהשם עושה זה טוב, תוך כדי בורא עולם מפקיד לו חלק ענק של הנאות, כי הוא עמד בניסיון, לעולם הבא. אז זאת אומרת, בורא עולם לא מתאכזר אלינו כשהוא דוקר אותנו לפעמים באיסורים, אלא הוא דוקר אותנו ומנסה אותנו, כשאנחנו עומדים בניסיון, הוא מפקיד לנו חלק. זה כדי, זה הצורה שלו, להפקיד את לקנות את העולם הבא, את ההנאה הנצחית לנפש הנצחית, כי הנפש היא נצחית, לא הנשמה, הנפש. הרמב״ם אומר את זה בהלכות יסודי התורה, שהנפש היא נצחית, הלכות במדע, הלכות יסודי התורה פרק ג', פרק י', והחפץ חיים בפרק א', במשנה ברורה, חלק א', בהקדמה שלו אומר שהנפש היא נצחית. הספר החינוך אומר בהקדמה שלו, לספר שלו של ספר החינוך, של ספר מאוד מומלץ ללמוד את תרי"ג מצוות, הוא אומר שהנפש היא נצחית ולא הנשמה. הנשמה היא רק אמצעי כדי שהנפש תבחר בין הנשמה הרוחנית ולהתקרב לבורא עולם ולעשות את רצונו, לבין הגוף החומרי להימשך אחרי תאוות העולם. אבל בסופו של דבר, הבן אדם זה הנפש, ואיך שבן אדם בנה את עצמו, את הנפש שלו, שבצורת הגוף, עם המצוות, ועם שקיבל את האיסורים באהבה, ככה הנפש שלו תהיה ענקית וגבוהה, ותקבל חלק ענק בעולם הבא, ולנצח נצחים. ועכשיו אנחנו מדברים על ימות המשיח, עכשיו מיידי, באופן מיידי, עולם הבא זה עוד 200 שנה. הגן עדן, את הגן עדן זה, הרמב"ן מסביר, זה עולם הנשמות. אבל עוד מעט יפסיק עולם הנשמות ויתחיל עוד בעוד 200 שנה, עולם הבא, זה שתי דברים שונים, ככה הרמב"ן מסביר, יתחיל עולם הבא שזה הנפשות, שכל הנפשות של אברהם, יצחק ויעקב, כולם יפגשו. עכשיו אברהם, יצחק ויעקב זה בעולם הנשמות. אז לסיכום, אפשר להיות בשמחה, עם כל הקושי, אפשר להיות בשמחה, זה בשורת הגאולה, מה יש יותר משמח מזה? לשמוח ולחייך. עם ישראל מקבל את הגאולה, עם ישראל כולו חוזר בתשובה. עם ישראל חי, עם ישראל הולך לראות את הנקמה שהשם ינקום בגויים על כל מה שהם עשו לנו. עם ישראל הולך לקבל את המשיח, מלוכה, הולכים להיות אימפריה. יש סבל קטן לפני זה, אבל השם יהרוג את כולם. אין מה לפחד מהפיגועים, אין מה לפחד מהערבים שיבואו לפה, כי מיד הקדוש ברוך הוא יהרוג אותם. זה רק כדי שנעשה תשובה. וככל שנעשה תשובה יותר מהר, ככה לא נצטרך לפחד מהערבים הרבה זמן. זה עניין זמני. ולשמוח שאנחנו כבר, זה בשורה טובה. הפיגועים האלה והערבים שאמורים לבוא כדי להחזיר את עם ישראל, זה אמנם קשה, אבל זה בשורה טובה.
כי ככה עם ישראל יעשו תשובה ויזכו לגאולה מהר, כי אין ישראל נגלים אלא, אלא בתשובה. ואז נקבל, נהיה אימפריה עם מלך המשיח, כולם יקבלו רוח הקודש וזהב ויהלומים והכל. אז עם כל הקושי, תהיו עם תקווה ועם שמחה שאנחנו הולכים לקבל את משיח בן יוסף בקרוב, את מלך המשיח, משיח בן יוסף, שאף פעם לא התגלה עדיין והוא הולך להתגלות, וצריכים שאליהו הנביא יעיד עליו, כמו שכתוב בתרי"ג מצוות, שאיך ממליכים מלך, הוא מלך משיח בן יוסף. ככה מלבי מסביר, לקחתי את עץ יוסף ומלך אחד יהיה על כולם. משיח בן יוסף הוא מסתובב בינינו, גם משיח בן דוד מסתובב בינינו, והרמח"ל מסביר שבורא עולם יכניס בהם פתאום בין משיח בן יוסף ומשיח בן דוד שנמצאים עכשיו בדור בינינו, ממש אנשים שמסתובבים בינינו, פתאום השם בורא עולם יכניס בהם נשמה גדולה וישכון בתוכם עם רוח הקודש חזקה, והם יעשו אותות ומופתים. ומשיח בן יוסף הוא יהיה מלך, ואליהו הנביא צריך אחד מהמצוות מדאורייתא, מה613 מצוות, זה שאיך ממליכים מלך על ידי 70 זקנים ונביא. אז מי שימליך את משיח בן יוסף זה יהיה 70 זקנים מהדור הזה, שזה הרב זילברשטיין, הרב זמיר כהן, ועוד 70 זקנים שיהיו, ואליהו הנביא יתגלה, והוא זה שיעיד, אז תקשיבו, יעשה אותו מופתים אליהו הנביא, ויגיד זה משיח בן יוסף, על אדם ספציפי מסוים, ואתם צריכים להשתחוות לו, הוא המלך שלכם, וימליכו אותו, והוא משיח, ימשכו לו את הזקן, כמו שמושכים, מושכים מהשיער, אני לא יודע, מהזקן, וימשכו אותו למשיח, הוא ינהיג את עם ישראל, ונהיה אימפריה, ושמחה גדולה, וניפגש בגאולה ממש בקרוב, תהיו בשמחה עם ישראל, לא להיבהל מפיגועים זמניים, כדי שנעשה תשובה. איך אומרים? הקדוש ברוך הוא נותן קצת מכה שנתעורר, אבל מיד הקדוש ברוך הוא יחסל את כל הערבים, ונקבל את הגאולה מיד. ככה כתוב בנביא ישעיה, יבוא כנער צר, יבוא הצוררים של עם ישראל, הם יבואו כמו נער בהמונים המונים, כמו שכתוב ביואל, אבל מיד הקדוש ברוך הוא יחסל אותם, ינסס אותם, ובצורה ניסית יחסל אותם, ואז מיד מה כתוב אחרי זה בישעיה, פסוק, ישעיה פרק נ"ט, פסוק כ', ובא לציון גואל, ולשווה פשע ביעקב, כל עם ישראל יעשו תשובה, ויבוא הגואל, ולזה אנחנו מחכים. אנחנו שמחים ומאושרים שזכינו להיות הבנים של הקדוש ברוך הוא ולקבל את הגאולה בקרוב, גם אם זה כרוך בקושי, כי חייבים קצת קושי לפני משהו כל כך כל כך מושלם וענק. שיהיה לכם, שבורא עולם ייתן כוח לכל עם ישראל עד הגאולה, ואמונה וביטחון אמיתיים בחסד של השם, שהשם באמת רוצה לטובתנו, ובאמת כל עם ישראל יגאלו, כל תל אביב וכולם יגאלו, כל יהודי, גם מי שחילל שבת, כולם יגאלו, השאלה איזה חלק יהיה להם אחרי שהמשיח יבוא, לא יהיה בחירה. כולם יגאלו. מי שרוצה לקבל חלק טוב בימות המשיח וחלק טוב בעולם הבא, שיעשה תשובה, שיתקן את עצמו עכשיו, כי אחרי זה לא יהיה אפשרות, לא יהיה בחירה, לכולם יהיה רוח הקודש. אז כולם יגאלו, השאלה איזה חלק יהיה להם. אז מי שרוצה חלק משובח, שעכשיו יעשה תשובה ויתפוס את עצמו, וסיכמתי 20 מצוות לגברים ונשים, שיצפה בזה, ויתחזק, ויפגש בגאולה, שיהיה לכם רק שמח בלב, ושמחה, ותעשו מנוי כדי להפיץ, מנוי לערוצים שלי, יוסף וקסמן, כדי שעם ישראל, אני לא מרוויח מזה כסף, זה צריכים לפחות 1,000 מנויים, יש לי רק 300 מנויים בחמשת הערוצים שלי, יש לי 3 מנויים בשם יוסף וקסמן. תעשו לייקים אם הבנתם את הדברים ואתם מאמינים באמת בנביא ישעיה ובנביא יואל, תעשו לייקים, הרבה לייקים, זה גורם שיוטיוב יעשו הרבה חשיפות, וכדי שבאמת כל עם ישראל יוכלו לשמוח בסרטון הזה שמחזק את עם ישראל. תשתפו את הסרטון הזה, תעלו את זה גם לערוץ הפרטי שלכם בשם יוסף וקסמן, כי צריך להגיד דבר בשם אומרו. כל אומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. מי שיש לו את הזכות שיעלה את הסרטון הזה לערוץ שלו, זה לא בעיה להעתיק את זה, להעתיק את הסרטון ולהעלות את זה לערוץ עם אותו כותרת שאני אכתוב, ולהעלות את זה לערוץ שלו, לפרסם את השם של הערוץ יוסף וקסמן, כדי שכל עם ישראל יהיו רגועים ויהיו שמחים ויתבשרו בגאולה, כמו שאתם עכשיו התבשרתם ואתם שמחים ומחכים לגאולה, שכל עם ישראל יזכו. אז צריכים שיהיה יותר חשיפות, זה רק על ידי מנויים ולייקים. שיהיה בהצלחה, ושהשם ייתן לכל עם ישראל ולכם צופים יקרים כוח ואמונה ושמחה עד הגאולה.
בהצלחה וכל טוב.